מה קורה חברים, כאן אוכלי ועוד סרטון אדיר. היום אני אלמד אתכם איך להכין, איך לקפל מדף מדפסת קוואקווה שאתם שמים על היד פה על האצבעות, והיא יכולה גם להרים דברים. אתם פותחים את הפה וסוגרים, ככה היא תיראה. אתם רואים אותה? פה מאחורה מכניסים את האגודל, ופה אפשר שתי אצבעות, או עושה כל האצבעות. היא יכולה להרים מלא דברים. היא יכולה להרים, כלומר, דף. רואים? אז אני אלמד אתכם איך להכין את זה. אוקיי? אוקיי. עכשיו תראו שפה זה הדף. אני מקפל לפה. ושזה לא יעקוף את זה, שזה יהיה מדויק. שזה לא יעקוף את זה. יופי. עכשיו פותחים, עכשיו ככה, ואז החלק פה מקפלים את זה לפה. פה זה נכון עושה לכם ככה, אז פה עם האצבע תחזיקו, תרגלו את זה קצת, והנה. תעשו את זה על שולחן, אני עושה את זה פה על המיטה. עכשיו תפתחו, ואתם רואים את זה? בצד הפתוח שהוא יהיה למטה. זה לא יקרה לכם טעות, שאם הוא יהיה למעלה, אז זה לא יצא טוב, אתם לא תוכלו להכין את זה. אז הצד הפתוח יהיה למטה. ועכשיו את זה פה, אתם לוקחים את זה לפה. תדקו ממש שזה יהיה באמצע שסימנו בקו. וגם בצד השני פה. הבנתם? עכשיו פה אתם רואים, הפתוח הוא פה למטה. אז פה תראו, אתם לוקחים פתוח אחד, מלמטה מעלים אותו למעלה, מעתקים. עכשיו הופכים את הדף, מעלים את זה למעלה. יופי. עכשיו ככה אתם רואים פה את זה, אתם את זה לוקחים אחורה ומעתקים. עכשיו גם פה אתם לוקחים אחורה ומעתקים. עכשיו פה יש לנו את זה מאחורה קודם כל. אוקיי? ופה זה ככה. אז עכשיו אתם רואים את זה למטה, אתם פותחים את זה, ופה אתם מעתקים את זה פה לאחור למטה עם האצבע, הבנתם? ואז אתם פה לוקחים את זה, עושים ככה, שומרים,
מקפלים את זה בקלות, זה לוקח כמה דקות, זה בקלות. ואז את זה אתם רואים, יש פה את הפתוח הזה, אתם לוקחים אחד לפה, שמים פה למעלה, עכשיו אתם מפכים ומפה מסובבים, לוקחים את זה לפה, עכשיו פה אתם רואים את זה, אתם אותו הדבר פותחים, מתקים בו, ואז ככה סוגרים, ואז פה תסתכלו, יש לכם את זה פה, את זה אתם סוגרים, ואז יש פה את השתי אלו, והנה יצא לכם רקוע. אתם פותחים, הם אפילו זה יכול להחזיק טלפון, אבל רק אם אתם מחזיקים חזק. רואים? זה מחזיק אפילו דף. אז ככה יוצרים את זה, אתם שמים פה אנגודל פה ואת האצבעות. הבנתם? ככה יוצרים את זה. יש לי עוד אחד שהכנתי. אתם רואים? ככה יוצרים את זה.